גיא פלג, על מה עשית את זה? למה הכפשת את שמנו בעולם? למה ערכת את הסרטונים? אתה ערכת אותם, בשביל זה אני יושב פה. להגן עלינו, להגן על כוח 100. ניסית לדבר איתו? לא! אני לא רוצה לדבר איתו. מה אתה חושב, מעניין אותי, המעצר שלכם באמת היה איזה נקודת שבר, שעורר טעם, אתה יודע, ראית זעם שלא ראיתי, אנשים הגיעו לשדה הדבר הזה, שאנשים כל כך קפצו לשמור עליכם, להגן עליכם. קודם כל, שמחתי מאוד שהימין יודע להתעורר בארץ ישראל. תחושה שלך מול המערכת, מול צה"ל, מול הפרקליטות. אני חושב שצה"ל שלנו הוא צבא בריא ביותר. המפקדים, הלוחמים, אנשי השטח. אם יש מישהו במערכות למעלה שרוצה לקלקל לנו, אני פה להגן על שמנו הטוב. תעצרו את זה. תעצרו את הגל הזה, אני מבקש ממכם. תפסיקו לזרוע פחד בתוך ליבות הלוחמים. תפסיקו ליצור קצת את זה. טוב, תפסיקו עם זה. בבקשה ממכם, בשם כל לוחמי צה"ל,